קיצרתי. אז מה לעשות? מתחילת הדיון, אני עוקב בדאגה אחר כמות הדפים שאדוני מחזיק כל הזמן. ככה נראה ונשמע הדיון הדרמטי בבגץ היום, בעתירות נגד חוק הנבצרות, חוק יסוד צריך להזכיר. ובכל זאת שלושה שופטים מתכנסים לדון, האם לפסול או לא לפסול, החלטה של הרשות המכוננת, וזה היה כרוך בעימותים, עקיצות וגם הערה בלתי נשכחת של הנשיאה חיות בעיצומו של הדיון הזה. ואנחנו מתעקשים להיות א-פוליטיים בכל זאת, ולדבר משפטים ומשפטים בלבד. אבל חוץ מהאמרה הזו שלכל הפחות שנויה במחלוקת, שלושת השופטים, הנשיאה ולצידה משנה פוגלמן והשופט עמית, אפשרו לצדדים לטעון באריכות. הסוגיה נזכיר, האם היועצת המשפטית לממשלה, פקידה בכירה, יכולה להוציא ראש ממשלה נבחר לנבצרות, שלא בנסיבות רפואיות, כשהכנסת, הרשות המכוננת, החליטה בתיקון שסיבת משפטיות לא יכולות לשמש עילה. בין העותרים נזכיר אליעד שרגא מהתנועה לאיכות השלטון, שהצליח להוציא גם אותה משלוותם לא פעם. אדוני מוכן לטעון איזשהו טיעון משפטי, או שאדוני רק רוצה לספר לנו על לפחות בשלב הזה, הנשיאה ניסתה להקשות. איך אדוני מחבר את זה? אני מיד אחבר את זה. לדוקטרינה שהיא במצבי קיצון של התערבות בחקיקה של חוקי יסוד. אנחנו יכולים לחשוב על כל מיני חוקים שאולי יש שם לקונות ויש שם דברים שאולי צריך לשפר. זאת לא עילה לביטול חוק, גם לא חוק רגיל, בוודאי לא חוק יסוד. ולמרות שהקשו במקרה הזה, אי אפשר היה שלא לשים לב שיש להרכב הזה לא מעט אמפתיה לטעוני העותרים. השופט פוגלמן גם טרח להסביר באמצע למה מותר להם להתערב בחוק יסוד, מה שעד עכשיו לא קרה מעולם. מבחינת המשפט הפוזיטיבי, בית המשפט מוסמך לבקר חוקי יסוד במסגרת דוקטרינות שנקבעו בפסיקתנו בהרכב מורחב. גם אם מבקשים לשנות את זה. זה כנראה כבר לא כל כך מפתיע, אבל בצד של העותרים היה גם הנציג של היועצת המשפטית לממשלה, שבמקום לייעץ לממשלה, שלחה אותו להסביר למה היא נגד החוק, שאגב עוסק בה באופן פרטני. חשוב, אנחנו מדברים על חוק פרסונלי, שבאמצעותו ראש הממשלה, באמצעות הכנסת שנתונה לשליטת הקואליציה שהוא עומד בראשה. אדוני צריך להסביר למה החוק, התיקון הזה לחוק, מאפשר לראש הממשלה להפר את הסדר ניגוד העניינים. לא מה שאמר ראש הממשלה שעכשיו הוא לא כבול, אלא לשיטתכם. כי אתם אמרתם, הנבצרות לא על השולחן בכלל. גברתי. שעות התווכחו הצדדים האם זה חוק פרסונלי או לא. מי שכנע יותר נדע בהכרעה, אבל רמז נתנו השופטים פוגלמן ועמית. לגבי המניע הפרסונלי, הדברים הם מאוד ברורים, כי זה פסיפס מאוד גדול שהמסקנה ממנו היא רק אחת. ונדמה לי שגם חבריו לא כל כך כופרים בזה, אלא יותר אומרים, זה פרסונליות, זה עניין של מניע, ובית המשפט לא צריך להתעסק בזה. אז לא, אז אבל הנתון הזה שזה פרסונלי, קשה. אדוני, מעבר לכך, אדוני שם. זה מסקנה אחרת. הרי אנחנו לא מדברים. יש כאן תכלית כפולה. אחת, לחסום דיון משפטי, כמו שכולם אמרו, ברגע שהשופטת התורנית הוציאה לתגובה, והתכלית השנייה, לכאורה להתגבר על עניין ניגוד העניינים. כשעושים דבר כזה, עם כל הכבוד, זו התערבות בחוק יסוד, ללא שיש סמכות לבית המשפט הנכבד להכיל התערבות כזאת. כשבאים ואומרים, החוק, התחולה שלו תהיה לאחר מכן, זה בעצם מעשה חקיקה שיפוטי בתוך חוק יסוד, זה לא פרשנות. ודווקא לצד עורך הדין שייצג בדיון את ראש הממשלה, הצטרף היועץ המשפטי של הכנסת נגד היועצת המשפטית לממשלה. כשהמכונן נדרש לעניין וחשב על הסיבות שבגללן הוא רוצה שתהיה נבצרות של ראש הממשלה, הוא קבע שזה מסיבות בריאותיות. ואחרי שש שעות זה נגמר, אבל ההכרעה עוד לפנינו. האם בג"ץ יתערב לראשונה בחוק יסוד, או אולי יעכב אותו עד לכנסת הבאה? את זה נדע בתוך שעות או ימים אחדים. וזה נזכיר רק המנה הראשונה לקראת הדיון בחוק הסבירות בעוד כחודש. שלום, שבו בבקשה.